23, או בשמי הנוכחי 9 ארנט. אחרי זה קיבלנו התראה הזה שהולכים לתקוף את המוצב, אנחנו יושבים בטנק, מחכים לעלות, ואולי נדפוק גם כמה מחבלים. על המוצב הזה יורים כבר שבועיים, כדור אחד לא ירינו חזרה, אולי נעשה פה איזה היסטוריה קטנה. לא, ענה, גידול, יש לך מה להגיד לנו, גידול? יאללה, אני הולך לתרוס מחבלים! בסדר. תחנות, ובלי, כאן 3, תמונת מצב. כרגע, מתחתנו, מתרגלת חוליית מחבלים לירי. שנייה מפריעים לי בעול. עכשיו זיהינו איפה הם נמצאים. ברגע שהם יתחילו את מרכבה, אנחנו ניכנס לעמדות טבעיות, ונראה בהם מגוון של חלולים וחיצים. בתפריט היומי, טרנזיט, כחולה, עם כתם אפור על הדלת, ובית בטון. כמו כן, מרגמה 120. דיווחים בהמשך, סוף. ולכן אנחנו צריכים ליזום ולהיות התקפיים, רק ככה נשמיד אויב. בקרוב, נדבר.